אתם אוהבים לנקות את הרכב בעצמכם. אתם גם יודעים כמה חשוב ליישם וקס או כל אותם צבע להגנה מפני קרני UV, גשם חומצי, אבק תעשייתי ושאר מפגעים סביבתיים. אז זה בשבילכם. המהפכה החדשה של סונאקס, ספרי יציב. המוצר שישדרג לכם את השטיפה. ריסוס, הגנה ואיתום צבע תוך כדי השטיפה. כן, כן, תוך כדי שטיפה, על רטוב. בואו תראו כמה זה פשוט. ראשית, ננקה את הרכב עם השמפו האיכותי של סונאקס. נשטוף את הסבון עם מים. נרסס שכבה קלה של ספרי אנציל. נשטוף שוב. נייבש עם מטלית מייקרופייבר יהודית. וזהו. על הרכב שכבת הגנה. תראו את האפקט של דחיית המים ואת הטיפות הגדולות שנוצרות מהדחייה. זהו אפקט שנקרא בידינג. ועכשיו, בואו נראה את ההבדל בין אזור עם ספרי אנציל ואזור של לורוסס. אז קדימה, שדרגו את השטיפה שלכם עם ספרי אנציל. עכשיו בחנויות.